הרב רבינוביץ' להביא את דברי התורה והברכה לעם היושב בציון. הרב רבינוביץ', בבקשה. תושבי ירושלים היקרים, ובפרט אלו שנמצאים כאן בכיכר ציון, ציון המצוינת, ברשות ובכבוד הנהלת צעירי אגודת חב"ד בירושלים, המשפחה הידועה, משפחת הכהנים לבית רות, ברשות הרב הגאון החסיד נפתלי רוטשליטה, שהוא לא נמצא איתנו וביקש ממני שאני אמסור ממנו שליחות מיוחדת לברך אתכם בברכת כהנים. מוריי ורבותיי, ידוע בהיסטוריה של העם היהודי הרבה הרבה מלחמות. החל ממלחמת פרעה על היהודים, מלחמת עמלק, מלחמות הכנעני, כיבוש עם ישראל, בכיבוש ארץ ישראל על ידי יהושע בן נון, ובהמשך הרבה הרבה מלחמות, לצערנו הרב, שמדור לדור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אף מלחמה אנחנו לא עושים שום זכר, שום זיכרון למלחמות האלה. חוץ מתשעה באב, אבל גם כן לא על המלחמות, אלא על חורבן בית המקדש. מוריי ורבותיי, יש מלחמה אחת שכל השנים אנחנו עושים זכר למלחמה הזאת, וזה מלחמת עם ישראל, משפחת הכהנים, מתתיהו כהן גדול ובניו חשמונאים, שלחמו נגד היוונים. מהו ההבדל בין מלחמה זו שאנחנו עושים זיכרון לבין המלחמות האחרות? רבותיי, הדבר הוא פשוט ביותר. היוונים לא גירשו את עם ישראל מארצם. הם לא עשו שום דבר רע מבחינה גשמית לעם ישראל. ההפך, הם רצו להיות איתנו, להיות חברים שלנו, להתחתן איתנו, להתבולל. הם עשו את כל הדברים האלה, הם רצו שהעם בישראל יהיה להם טוב מבחינה גשמית. אבל מבחינה רוחנית הם רצו להשכיחם תורתך, להעבירם מחוקי רצונך. הכוונה שלהם היה לשכוח את המורשת, לשכוח את מתן תורה, לשכוח את עם ישראל, את המצוות, והם בחרו בכמה וכמה מצוות שהם ישכיחו את תורתך, שזה תורת השם. הם לא היה אכפת להם גם שילמדו תורה, אבל לא תורת השם. לא היה אכפת להם שקיימו מצוות מסוימות, אבל מצוות שכליות, מצוות שזה בהבנה. החוקי רצונך, החוקים, הם התנגדו. הקדוש ברוך הוא עזר לנו, לחמנו וניצחנו. והניצחון הזה גרם לנו שאנחנו, אומר הרמב״ם, ש-200 שנה שלטה מלכות ישראל לאחר מלחמת החשמונאים. בימים ההם ובזמן הזה. למה אנחנו אומרים בימים ההם ובזמן הזה? כי המלחמה עדיין נמשכת. היא נמשכת בכל העולם, בכל מקום ומקום. כולל שנמשכת בין אדם לאדם. רבותיי, יש מחלוקת בגמרא איך מדליקים נרות חנוכה. לדעת בית שמאי מדליקים 8 נרות בלילה הראשון ולאט לאט יורדים. לדעת בית הלל וכך ההלכה, שמדליקים נר ראשון, נר שני, מוסיף והולך. מה המחלוקת ביניהם? המחלוקת ביניהם, אפשר לומר, לדעת בית שמאי נותנים לדבר הראשון מכת אש חזקה, 8 נרות ביום הראשון. מי שיודע ומי שהיה בצבא יודע שהטקטיקה בצה"ל
וכשפותחים במלחמה עושים על המקום את המקום הדבר הראשון אש גדולה. לוחמים, אני זוכר מלחמת ששת הימים, בבת אחת בדבר הראשון כל המטוסים יצאו למלחמה ועשו מכת אש גדולה, ולאט לאט מבחינה נקודתית הלכנו וכבשנו. לדעת בית הלל ההפך, קודם כל צריכים נקודתית, נר אחד, נר שני, נר שלישי, מוסיף והולך. אחים, רבותיי, כאשר אנחנו נלחמים נגד הבעיות הקיומיות של עם ישראל, צריכים לדעת שבדקת הנרות זה הנר שנכנס, זה הניצוץ היהודי שנמצא אצל כל אחד ואחת בישראל, מדליקים את הנר, נכנסים לאט לאט, אבל צריכים להוסיף ולהוסיף ולהוסיף, ולאחר שאנחנו מוסיפים הקדוש ברוך הוא בעזרנו. יהי רצון שבהי נועם השם אלוקינו עלינו מעשה ידינו כוננו, והשם יעזור זה בכלל משה רבינו בבית המקדש, שנזכה כולנו בקרוב ממש שלא תהיה יותר כאן מלחמות, ועם ישראל יזכה לראות את בית המקדש בבניינו ואת המנורה בטהרתה, ועל ידי כך ימלא השם כל משאלות ליבנו לטובה עם ברכות והצלחות, ובשבע ברכה והצלחה. אמן. אמן ואמן. תודה רבה וישר כוח לכבוד אורח הכבוד שלנו, הגאון הגדול, הרב חיים יהודה רבינוביץ', על דברי התורה והברכה החמים, הלבביים, המשכילים והמפנימים. יישר כוח ותודה. וכעת נתכבד בזה להזמין את כבוד הרב לכבד אותנו בברכות ובהדלקת הנר החמישי של חנוכה. רב רבינוביץ', בבקשה. ברוך אתה
אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.
עומדת? אם את עומדת פה זה משמאל לימין, ואתם ככה זה מימין לשמאל. את צריכה לתמי מולה מה זה, זה בסדר. מה זה מול אצלך? גם יד מפתח. ומי פה לפה? עם כל הארץ, לכל אחד. רק קוראים לי שמח.